תפילה למען בני אדם בשם בעלי חיים. תקוותי היא שנוכל לנווט בעולם הזה בחסד וביושרם של מי שהכי זקוק להגנתנו. מי ייתן ויהיה לנו חוש ההומור וקווי החיים של העזים. מי ייתן ויהיה לנו האינסטינקטים האימהיים והאופי המגונן של התרנגולות והעצבנות של התרנגולים. מי ייתן ויהיה לנו עדינות, חוזק וחוכמתם של הבקר וחוכמתם, ענווה ושלוותם של החמורים. מי ייתן ונעריך את הצורך בקהילה כמו הכבשים ונבחר את הבן בת זוג בזהירות כמו הארנבים. מי ייתן ויהיה לנו נאמנות ומחויבות למשפחה כמו האווזים, יכולת ההסתגלות והחיבה של הברווזים. מי ייתן ויהיה לנו אינטליגנציה, נאמנות והחיבה של החזירים והסקרנות, הרגישות והעליזות של תרנגולי ההודו. תקוותי היא שנוכל ללמוד מהחיות את מה שאנחנו צריכים כדי להפוך לאנשים טובים יותר. כן, יהי רצון.